זה בדיוק בחלומות שלי על תאילנד, מתמונות שראיתי, על זה תמיד חלמתי, ויש נסמך לחלום, שזה חופים עם חול זהוב, ששם אני מתרחץ ושוכב על הרסל, שם אני עושה את זה בדמיון מודרך שאני הולך לישון. אם אני אראה דבר כזה גם פה, זה בכלל כבר לא אצטרך דמיון מודרך, אלא זאת תהיה מציאות. בכל מקרה, זה משהו מקסים, ואני ממש מבסוט, ממש נהנה.